שכאילו לא ילמדו יהדות, יום אחד הלך ללמוד, תקרב אותם לחילוניות. כן. לא, אבל אתם קוראים לי נפרד. מה ישראל? את שואלת מה נהניתי לך, אבל לא בסדר. אם היו נותנים לו, אולי הוא ממשיך פה לעבוד עוד כמה שנים. הוא אמר לי כל הזמן, גבי, אנחנו עובדים פה שקבלה. אנחנו מעשירים אף אחד. אנחנו עובדים של חיילי צבא הנהדה. אנחנו נחשבים פה תומכי לחימה. אנחנו משרתים פה את החייל טוב. אנחנו משרתים פה את החייל טוב. זה החייל הקרבי יהיה לו טוב. יוסף סירי מזה 21 שנה באש ובמים, אחד האנשים המוכשרים, הנינוחים, השלווים, אחד האנשים חוכמת חיים הכי רצינית שפגשתי אי פעם בחיים, ואחד האנשים שבטוח הנחיל לילדיו ערכים, שחייו ימשיכו בדרך שהוא רואה אותם, בית הכנסת, משפחה, ילדים, חברה, ושיתרום את מה שהוא תרם ביחידה למשפחתו ולעשייה בשנים שנותרו לו, שיהיה לו הרבה שנים טובות ופוריות. ותמיד, תמיד כשאני במגע איתו, אני רק יש לי רגשי כבוד אליו על מה שהוא עושה. כי הוא הגיע לפה בגיל לא צעיר. והלוואי והיו לנו עוד כמה כאלה, אבל לצערנו הם הולכים ומתמעטים. ואני מאחל לו מה שהוא מאחל לעצמו. ומה שמאחלים לו הילדים אני מאחל לו. כל מה שאני עושה אני רק אגרח, אבל... מכל הלב, בריאות, עושר, הצלחה, הלכה ולשתך, לילדים, לכולם. והיה כיף לבוא לך. להתראות ותודה. ביי. הייתה לתקופה לדודה שהיא חי בנפרד מדוד? כן. כל ההיריון הייתה אצלנו בצריף. כבר היינו בצריף. אה, כבר עברתם מהאוהל לצריף. כן, כבר כאילו... והתקדמתם כבר. כן, התקדם. לקחו אותה כמה אנשים ולא יכולו להיכנס. המעברה כולה מלא מים. חבר'ה, אני מבקש, תנו את הכבוד ליוסף. בשם הפורשים. שלום לכולם וברוכים הבאים. אני מודה לבורא עולם בשמי, בשם כל הפורשים שהגיענו למצב הזה, היום הנשגב הזה. אני עובד איתו קרוב לפחות 15 שנה, ואני מאוד גאה בבן אדם הזה, בן אדם מסור, אמין, וכל מה שהוא אומר זה קדוש. טוב, אני בעל ניסיון מכמה מקומות של עבודה, ואני ראיתי כמה הטוב הזה ביותר זה, והסדר המופתי הזה. אני רוצה שהחבר'ה יעריכו את המקום. תודה, תודה לכל עובדי צה"ל, לכל הגוף עובדי צה"ל. בן אדם מקצועי, והלוואי, ואני מאחל לו מכל הלב הצלחה, ומכל הלב באמת שיהיה בריא, ושנראה אותו כל הזמן. אני בזכותו קיים פה. זה קודם כל, אני בזכותו קיים פה. אם לא, הוא לא היה פה, אני לא הייתי יכול להיות פה, כי הייתי נשבר, אני חדש. וכל מה שהיה לי קשה... היית מתייעץ איתו? אם אני לא, אם הוא לא היה, אני לא הייתי מחזיק פה מעמד. אני ממש מתרגש. כי אני מרגיש כמה שהוא היה, זה המשפחה שלו פה. המשפחה שלו, זה חוסר גדול פה, זה המקום הזה. קודם כל, בן אדם, אני רוצה להגיד לך קודם, מבחינת עבודה,
אני לא, לא רואה בן אדם שיחליף אותו גם בעתיד, כי הוא בן אדם שדואג. וכל מה שהיה לי קשה, כל דבר, ולא רק בעריצה במשלה, כל דבר, עכשיו בשבילי זה כאילו עכשיו חלק שהוא יחזר לי. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת, לתת קשה אתה אוהב. בסערה כזאת, לא צריך לדעת, צריך להגיד מה שמרגיש שיש, והכי טוב. ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל. בסדר יוסי, עשית, מרק, כמו שצריך. כוסית קוניה, כוסית. לגלות סודות בסתר, להתיר את צווח הקשר. כשהלב בך נצבט, מכל חיוך, מכל מבט, אתה נזהר, אתה יודע, וחוץ ממך איש לא שומע. עוסע בין הדקויות וממלא שעות פרויות. יחם אני עמוס כל הזה גץ, שמן הפסר. לתת קצת גץ, ככה נלעוס. יופי, את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב. אני יכול לברך אותו בברכת הכהנים, ישמרך האל, לך השם, ויאר פניך וישם לך שלום, ושמו את שמך על בני ישראל, וכל הבינוי תברכך. לבנות ביחד בניינים, לחיות עם כל השינויים. יוסף סירי יוצא לפנסיה, שהוא הרוויח כל שקל שלו בנאמנות, והוא איש משפחה למופת. כל החיים שלו לא מעניין אותו מעצמו. לא מעניין אותו אם הוא אוכל או לא אוכל או לא זה. הוא תמיד דואג שהילדים שלו יהיו מסודרים, שאלוהים ישמור לו את שרה וייתן לה בריאות ברגליים, וזה מה שאני יכול לאחל לו, אריכות ימים ובריאות. את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב. עוד תלמד לתת לך. אני אומר לכם, אבא גדול. תאמין לי, גם אבא קטן. קטן. חכם, גם קטן. חכם, משכמו מעלה. זה אני יודע, כמו עליו, אבל לכם על הזמן, על זה היה לי כזה. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב. עוד תלמד לתת, לראות בתור שיש מקום למחילה. תמיד אפשר שוב להתחיל, כמו יום חדש, כמו כרגיל. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה עוד תלמד לתת.